שאלה ראשונה, אם נשמעת אזעקה בזמן שאתם נוהגים ברכב, מה עליכם לעשות? אני יודע. דבר ראשון, אנחנו יוצאים מהרכב, משתטחים על הרצפה ושמים ידיים על הראש. מצוין! שאלה שנייה, כמה זמן צריך להישאר במרחב המוגן מהרגע שנשמעת האזעקה? 10 דקות לפני שכבר אחרי העירות. 10 דקות לפני שכבר אחרי העירות, יכול להיות שיהיה עוד נפילות. תשובה נכונה. שאלה שלישית, אם אתם נמצאים בחדר שאין בו מרחב מוגן, מה המקום הכי בטוח לשהות בו? אני יודע. מיגונית. התשובה היא לא נכונה. התשובה היא שצריך לשהות ליד קיר פנימי בבניין. שאלה רביעית, אם אתם נמצאים בשטח פתוח ואין מרחב מוגן ונשמעת אזעקה, מה הדבר הנכון לעשות? להשתטח ולשים ידיים על הראש. תשובה נכונה מאוד. שאלה חמישית ואחרונה שלנו להיום, אם אתם נמצאים במרחב מוגן, מה הדבר שאסור לעשות? אסור לפתוח חלונות ודלתות. להציץ בחוץ. תשובה מצוינת!